חמישה פצועים, בהם חיילים במצב קל ובינוני. כוחות צה"ל מחתרים את הכפר יעבד, ליד הצומת שבו בוצע הפיגוע. נתחיל איתך, הדס גרינברג, בזירת הפיגוע, שלום לך. כן, שלום כמה. אנחנו נמצאים כאן בכניסה לכפר יעבד. אתה יכול לראות גם עדיין כוחות כאן של צבא שעוברים עכשיו מאחורינו. מרב המאמצים כעת של הצבא נמצאים כאן, סלב הצלם יוכל להראות לכם. זה היער ממש שנמצא בפאתי הכפר יעבד. יש כאן כוחות גם כאמור בתוך הכפר בחיפושים אחרי החוליה שביצע כאן את הפיגוע לפני שעות בודדות, אבל גם כאן באזור המיוער כאן מאחורינו, חיילים, כלבים כאמור בניסיון לאתר את המפגעים כאן היום. בואו נלך קצת אחורה קלמה להסביר איך הראה כאן הפיגוע. אז הפיגוע ממש ככה מרחק של פחות או יותר קילומטר מהמקום שבו אנחנו נמצאים, צומת האפס, שם מתחיל מסע הירי של המחבלים. הם יורים קודם כל ברכב שנמצא שם, שיושב בתוכו אזרח, גבר בן 33, פוצעים אותו בינוני, וממשיכים לכאן, לכיוון הזה. מרחק של בערך חצי קילומטר מכאן, הם מאתרים את הרכב שנמצאים בו חיילים, רכב עם ארבעה חיילים בתוכו, רכב סיור, ופותחים לעברו בירי. אנחנו נוכל אולי קלמה לראות את התמונות של הרכב, של הכלים הרבים שפגעו בו בין היתר בשמשה הקדמית. בזמן שהמחבלים מפתיעים את החיילים כאשר הם יורים לעברם, הם מתעשתים מהר ומתחיל להתבצע, אנחנו שומעים עכשיו גם יריות מהכפר יעבד, מתחיל להתבצע מרדף ממש בכביש שבו אני נמצאת עכשיו, בכניסה ליעבד, תוך כדי שהחיילים נפצעו, חלקם מרסיסים מהחלון שהתנפץ. הם מנהלים קרב יריות, אבל בסופו של דבר זה המוצא האחרון שמגיע כאן הרכב של החיילים. המחבלים, על פי הערכה, כאמור, המשיכו ישר, פונים שמאלה, נכנסים כאן למעלה לכפר יעבד, ואז בעצם מתחיל המרדף של הכוחות שנמצאים כאן באזור, כוחות הצבא שנמצאים כאן באזור. נציין שארבעת החיילים שהיו ברכב נפצעו, שלושה נפצעו באורח קל, אחד נפצע באורח בינוני, הפצועים קל פונו לקבלת טיפול בבית החולים הלל יפה בחדרה, הפצוע בינוני פונה לקבלת טיפול בבית החולים רמב״ם, וזה המצב כאן, קלמן, נכון לכרגע. חיפושים עדיין מתבצעים, אבל צריך לציין שממש לראשונה עכשיו שמענו גם יריות. אין לנו עוד הסבר מה המניע לזה ומה עומד מאחורי זה, ואם זה אכן קשור לחיפושים שמתבצעים, למרדף שמתבצע אחרי המחבלים שביצעו כאן מוקדם יותר את הירי הזה. הדס, תודה רבה לך. רועי שרון, עמרי חיים, שלום לכם. רועי, בסוף נס גדול, כלומר, איך הוא להיגמר? אנחנו רואים את הפגיעות שם, איך הוא להיגמר הרבה הרבה יותר גרוע. כן, זה בסך הכל כשאנחנו מדברים על השנה האחרונה, ואנחנו רואים את גל הטרור הזה ואת ההסלמה, ואנחנו חיים פה על הרבה הרבה ניסים. זה פיגוע אחרי פיגוע, בעיקר בגזרה הזאת של צפון השומרון, כשזה מגיע למרות הפעילות ההתקפית של צה"ל וימ"מ ושב"כ שפועלים שם, הרבה מאוד והרבה מאוד פיגועים, הם מסכלים מאות פיגועי ירי, מסכלים בחודשים האחרונים, ולמרות זאת אנחנו רואים יותר פיגועי ירי, יותר התראות, וכשפיגוע מסתיים בדרך כלל בלי נפגעים, אז זה די עובר עוד פיגוע, וכשיש נפגעים אז אנחנו יותר מתעסקים זה מטבע הדברים, בטח כשיש הרוגים, וכמו שאתה אומר, הפעם זה יכול להיגמר יותר קטלני. כמה זה רחוק מהמקום שבו נרצח מירתמר בפיגוע קודם? קילומטר לפה, קילומטר לשם, יש שם יותר כוחות צהל בתקופה האחרונה, באזור הזה של צפון השומרון, אבל צריך להגיד גם יעבד, הכפר הזה שאליו ברחו המחבלים והציטו את הרכב גם בשעה האחרונה ונמלטו משם, יש לו, לא יודע, 10 כניסות, 20 כניסות, המון המון כניסות. זה לא שעכשיו אפשר באמת לחסים מסביב ליעבד, כוח פה וכוח פה, זה לא יש, אף פעם זה לא תהיה שרשרת אנושית של חיילים. אבל זה ברור שהוא או הם ברחו לשם, ולכן החיפושים או המרדף שם. הלוחמים, לפחות לפי התחקיר הראשוני בצה"ל, הלוחמים של סיירת צנחנים שנסעו שם בסיור, והם גם חטפו, ספגו את האש. אחרי שהאזרח נפצע באורח בינוני, המשיך הרכב של המחבלים, וירה על כוח צה"ל, כוח סיור של סיירת צנחנים, נקבו את הרכב, מצאו שם, אני חושב, 10 תרמילים בזירה. הלוחמים השיבו אש, אבל המחבלים הצליחו להימלט לתוך הכפר יעבד, ועכשיו בשעה האחרונה רואים הרבה פעילות מסביב לכפר. אומרים, מה אתה שומע בצד הפלסטיני? אז הם גם עוקבים אחרי אירועים האלו. כמובן, יש תגובה של חמאס מברך על הפיגוע הזה, שאנחנו מדברים באזור ג'נין. הייתה גם איזושהי פעילות באזור בלטה, אבל פיגוע ירי
יעבד, אזור ג'נין, מברך על הפיגוע, מכנה אותו מעשה הירואי, תגובה טבעית לפשעי הכיבוש, כפי שהם מכנים את זה. אתה יודע, אנחנו שומעים כל העת את התגובות האלה, נטילת אחריות על הפיגוע הזאת. אין, וזה משהו שאנחנו רואים כל העת, כל אותם פיגועים, פיגועי ירי, שפשוט אנשים יוצאים ומבצעים, מחבלים יוצאים ומבצעים באותם צירים של צפון שומרון. אנחנו הרבה פעמים, אם לא רוב הפעמים, אני לא רוצה להגיד משהו אמפירי מדי, לא רואים איזושהי נטילת אחריות מיידית של ארגון כזה או אחר, אלא ברכות באמת שיוצאות, כי זה מה שרוצים לראות בחמאס וג'יהאד. וכן, יש שיח היום בצד הפלסטיני על היכולות של המחבלים למעשה לברוח מכוחות הביטחון. אתה יודע, אנחנו שומעים על פיגוע ומרדף ופיגוע ומרדף. זה להערכתים הלוויה של אחד ההרוגים בבלטה, שם הייתה פעילות מעצרים היום. ראינו שם גם איזו שמחה גדולה היום כשכוחות צהל נכנסו וחיפשו מבוקש ולא מצאו אותו. נכון, הוא למעשה ברח, כך הפלסטינים אומרים, בבלטה, זה כבר באזור שכם, פעילות מעצרים שככל הנראה לפי הפלסטינים לא צולחת. הוא מצליח לברוח, אבל כן, יש שם הרוג אחד, בן 19, זה ממשרד הבריאות הפלסטיני. אני רוצה להראות לך קטע של פרשן פלסטיני מדבר על ההתנהלות של המחבלים מול המרדפים האלו שכוחות הביטחון כל העת מבצעים אחריהם, כך זה נשמע. اعتقد ان الاحتلال الاسرائيلي اليوم يواجه صعوبات كبيره في الوصول للمقاومين نظرا لان المقاومين تعلموا كثيرا من المرحله السابقه مثلا بالابتعاد عن الجولات واخذ يعني الحيطه والحذر في تتبع يعني حركات العدو لكي لا يكون المقاومون عرضه او فريسه سهله للعدو الاسرائيلي. اعتقد ان المقاومين اليوم اوعى من اي وقت مضى والعدو الاسرائيلي بات يواجه قلقا حقيقيا في تطور المقاومه الضفه الغربيه. בסדר, עם כל ההתרברבות הזאת של הפרשן הפלסטיני, בסוף צריך לזכור שכוחות הביטחון הגיעו בשנים האחרונות לכל חוליה שביצע פיגוע. גם לחוליה הזאת מערכת הביטחון תגיע, אנחנו רואים את זה, זה תמיד נגמר במעצר של החוליה או בחיסול של החוליה. אז זה נכון שיש יותר קשיים להגיע אליהם בזמן אמת, לפעמים זה לוקח שבועות, לפעמים זה לוקח יותר מזה, אבל יש שם הרבה יותר אמצעים טכנולוגיים ממה שהיה בעבר. אם אנחנו נגיד משווים את מספר המחסומים או מספר הלוחמים שצריכים לעמוד בכל צומת או בכל חסימה, ביחס לאינטיפאדה השנייה, יש היום יותר טכנולוגיות, יותר תצפיות, יותר צמתים חכמים, מה שזה נקרא, שזה מזהים יותר חשודים, ולכן גם צריך פחות לוחמים שיכולים להיות מטרות לארגוני טרור. משהו שאתה יודע להגיד על, על הפעילות הזו המוקדמת יותר בבלטה שהזכירו אותה, אומרי? לא. פעילות למעצר מבוקש בשכם, כך הם אומרים שם, יש איזה שהם חילופי, זה אני אומר מהצד הפלסטיני, כן, יותר כן. אוריינטציה של ג'יהאד, כך הם אומרים שם, ערוץ שמזוהים הג'יהאד, מייחס את חילופי האש ללוחמים, כך הם מכנים זאת, שלא שם, זה הבית הבוער של החשוד, של אותו מבוקש מעצר בבלטה, כאן עושים את אחד, גופה למעשה של אחד ההרוגים שם, פעילות מעצרים, שוב שמדגיש לנו את המוקדים האלו, שכם, ג'נין, אלה המוקדים העיקרים בצפון שומרון, את הביטחון מתמודדת איתם, והפלסטינים מוציאים מהם את עיקר הפיגוע. עומרי חיים, רועי שרון, תודה רבה לכם. סגל, שלום. שלום וברכה. פרסום של אבישי גרינצייג הבוקר, לפי הרשות הפלסטינית, תפצה בכמעט 6 מיליון שקלים, כמה עשרות מורי דרך שפרנסתם נפגעה באינטיפאדה השנייה. אתה אחד מעורכי הדין שייצגו אותם. קודם כל, איך נולד הרעיון הזה להגיש תביעה נגד הרשות הפלסטינית על, על העניין הזה? אז אני אספר. אני מייצג בתיק הזה מטעם ארגון שורת הדין. ובשעתו, לפני 20 שנה, התביעה הוגשה בשנת 2003, בשעתו היה לניצן הדר שנדלטלן רעיון, חוץ מתביעות הטרור הרגילות של משפחות נפגעי טרור שטבעו את הרשות הפלסטינית, לתבוע גם נזקים כלכליים תיאוריים שאפשר להוכיח אותם. ובאמת זו הייתה הרפתקה גדולה מאוד, מפני שזה פסק דין, מה שניתן לפני כמה ימים, פסק הדין הוא פסק דין תקדימי, שמחייב את הרשות הפלסטינית בתשלום פיצויים כלכליים נטו. שוב, אני מדגיש, היו פסקי דין בעבר שחייבו את הרשות הפלסטינית לשלם למשפחות נפגעי טרור. שטבעו אחרי שאבא, אמא, מישהו נרצח. שאבא, אמא, אח נרצחו בפיגוע. וקיבלו את הכסף? ואנחנו לפני כ5 חודשים עם כינונה של הממשלה החדשה, שר האוצר בצלאל סמוטריץ' שהעביר כ-140 מיליון שקלים. מאז אנחנו גובים עוד כספים, כספים שמגיעים לרשות הפלסטינית דרך משרד האוצר, כי יש לנו עיכול על כ-0.5 מיליארד שקלים. כלומר, הרבה מאוד תלוי גם בממשלה, כלומר, הרבה מאוד תלוי בממשלה. אתה יכול להוציא פסק דין, אבל אין לך דרך לקבל את הכסף. הממשלה הקודמת
בני גנץ ואביגדור ליברמן, שהיה שר האוצר, בני גנץ היה שר ביטחון, סרבו להעביר את הכסף למשפחות הטרור. לא יודעים את זה, אבל הם סרבו להעביר את הכסף למשפחות הטרור. למרות שהחזקתם פסקי דין. למרות שהיו פסקי דין ברורים שמחייבים את הרשות לשלם, למרות שהבקשות של הרשות לעיכוב ביצוע נדחו, הם סרבו להעביר את הכסף בגלל חשש למצבה הכלכלי של הרשות הפלסטינית. טענה הזויה. אז אנשים שניצחו בהליך משפטי לפני שנה, שנתיים או שלוש, ולא קיבלו עד הממשלה הזו, עכשיו הכל נפתח. נכון, עכשיו הכל נפתח, חבר'ה זה נפתח. אבל אם נחזור שנייה לתביעה הכלכלית התאורה, אז התאגדו להם אז, עורכת הדין לייטנר, איגדה קבוצה של 59 מורי דרך, שאני אסביר טיפה, מורי דרך זה הפרנסה שלהם, היא בעיקר, כאילו 100% מהפרנסה זה פרנסה מתיירות, והחליטו להגיש תביעה על הפיגועים של האינטיפאדה השנייה, משנת 2000 עד מאי 2002, שנתיים וחצי, והתביעה הזו התבררה, אנחנו היום בשנת 2023, 20 שנה. תחנות הצדק טוחנות, לאט ממש, היו עניינים של סמכות, וזה הלך לבית המשפט העליון, וחזר לבית המשפט המחוזי, וניתן פסק דין בשאלת האחריות, ורק עכשיו הרשות הפלסטינית, אחרי שהיא מללה, זה מורה דרך שהיו באותה תקופה אנשים בני גילנו נקרא לזה, 50, 60, שהיום הם בני 80, מללו אותם והביאו אותם לדוכן העדים, לצערנו 14 מהם הלכו לעולמם, ולפני מספר ימים נשיא בית המשפט המחוזי בירושלים, השופט סובל, אחרי שהוא ניתח באופן מדוקדק את כל הנתונים הכלכליים והאחריות של הרשות הפלסטינית, חייב את הרשות לשלם משהו בסביבות כ-6 מיליון שקלים. לכאורה זה פתח לעוד הרבה תביעות. לא, כל בעל חנות פרחים שהפסיד 20% מההכנסות שלו באותה שנה כי היו פיגועים ברחוב שלו, יכול לתבוע, לא? אז בוא, אם הוא היה תובע בשעתו, יש משהו במה שאתה אומר. אנחנו עכשיו הרבה שנים אחרי, אי אפשר לתבוע. אנחנו אחרי תקופת ההתיישנות, אבל זה תיק מאוד מאוד מסובך, כי אתה צריך להוכיח שהנזק נגרם על ידי המעוול, שזה הרשות הפלסטינית, בזדון, ושהנזק שנגרם הוא רק בגלל זה. זאת אומרת, כלומר, קודם כל, פיגוע של החמאס בעזה, או שהוא הוכוון משם ולא של הרשות הפלסטינית. נכון, אתה צריך להוכיח שהרשות הפלסטינית פעלה בזדון, ואנחנו הצלחנו להוכיח את זה, בין היתר מפיו של אחד מבחירי הרשות הפלסטינית, שיושב היום בכלא הישראלי, מרואן ברגותי, שאמר באופן מפורש של הרשות הפלסטינית, התחילה במאבק של האינטיפאדה השנייה, בכך שהיא רצתה לחסל חיילים ואזרחים ישראלים באזור יהודה ושומרון, כדי לפגוע וכדי להילחם כנגד הכיבוש במרכאות, ואז המאבק הפך לזה לעשות בכוונה נזק כלכלי למדינת ישראל, להפיל את מדינת ישראל מבחינה כלכלית. כמובן שהבאנו עדויות ומומחים לשעבר ממשרד התיירות וכל כיוצא באלה, והוכחנו שהרשות הפלסטינית אחראית לנזקים הספציפיים הללו. אני מנסה לחשוב פתאום, למה שאנשים פרטיים יגישו תביעה נגד הרשות הפלסטינית ולא המדינה? הנזק שמדינת ישראל ספגה מהאינטיפאדה השנייה יותר גדול למה שספג דוד מורי הדרך, לא? לא כל אתה שואל שאלה מצוינת, אבל אל תלך לשם. אתה יכול ללכת אחרת, אתה יכול להגיד, המדינה משלמת לנפגעי טרור. לפי חוק התגמולים, משלמת מיליארדי שקלים. למה היא לא מגישה תביעת שיבוב, כמו בכל חברת ביטוח? למה היא לא מגישה תביעת שיבוב נגד הרשות הפלסטינית ולוקחת לה את הכסף? כי הרי היא גובה בשביל הכסף. שאלה טובה, זה עניינים מדיניים, זה לא, אני חושב שהתשובה צריכה להיות בחיוב. המדינה לא עושה את זה, זו עובדה. אבל היא סייעה לכם בתביעה? לא, המדינה לא מתערבת בתביעות. ממש לא. המדינה לא עוזרת להוכחת התביעות, אנחנו צריכים להביא מומחים מטעמנו, אנחנו צריכים להעיד עדים מטעמנו, צריכים להביא ראיות מטעמנו, המדינה לא משתפת פעולה. אחר כך, כאשר ניתן פסק דין, אז בממשלה הנוכחית, לשמחתנו, יש שיתוף פעולה של משרד האוצר, שזה גם, זה קצת עזוי להגיד את זה, כי משרד האוצר צריך לכבד פסקי דין של בתי משפט בישראל, אבל יש שיתוף פעולה במובן הזה, שמשרד האוצר מקיים פסקי דין ומעביר כסף לנפגעי הטרור. הזכרת את העניין של תביעות על טרור, של בני משפחה שמישהו נרצח להם, כמה בתי המשפט פה אוזנם קרויה לתביעות שכאלה? תראה, ניתנו פה כמה עשרות פסקי דין, אנחנו קיבלנו, אנחנו מארגון שורת הדין על סדרה של 17 או 18 פיגועים, הרבה מאוד כסף בתי המשפט פסקו בערכאה המחוזית, זה הגיע לבית המשפט העליון, ובית המשפט העליון הפחית את הפיצויים העונשיים שמחייבים את הרשות הפלסטינית, אני אומר את זה בצער, מפני שהיום הפיצוי שמתקבל עבור כל עיזבון הוא כ-3 מיליון שקלים, עיזבון של נרצח טרור. וכשהעליון הפחית באיזה נימוק? אין נימוק. לא היה ניבוק. פשוט המחוזי פסק 10 מיליון שקלים, והעליון אמר, זה לא מידתי, זה הרבה מדי כסף, זה פיצוי עונשי, זה יצרו חריג.
הרעיון של, של פיצוי אנשי הוא הרתעתי. אם הרשות הפלסטינית תדע שכל פיגוח, כל נרצח שהולך לעולמו, שנרצח על ידה, משלמים 10 מיליון שקלים, אני מניח שהיא תפעל יותר. זו לא תביעה נזיקין רגילה, נכון? יש פה תפיסה מאחורי זה. מעבר לזה שחשוב לך שהלקוחות שלך, שהם נפגעו מטרור, מה, יקבלו כסף ומגיע להם, יש פה גם עניין שהוא מעבר לזה, נכון? ברור שיש עניין מעבר לזה. קודם כל, העניין הכי חשוב זה שהמחקרים הוכיחו, וזה ארגון שורת הדין עוסק בזה, זה גם בארצות הברית, שחיובים כספיים מנטרלים טרור. אם אתה סוגר את הברז הכספי, אתה מנטרל הרבה מאוד פיגועי טרור. וזה הסיבה אחת. הסיבה השנייה היא, חברים, יש פה עדיין שרשרת של פיגועי טרור. אגב, אני אזכיר ממש במילה, הרשות הפלסטינית, אני מזכיר, משלמת כמיליארד שקלים בשנה למחבלים מסכורות על פיגועים שהם ביצעו בישראל. אבל אם תרצה, ניגע בזה מיד. אבל צריך להביא לידיעת עם ישראל שהרשות הפלסטינית אחראית לביצוע של שרשרת פעולות טרור מכוונות כנגד אזרחים, כנגד זקנים, כנגד נשים, כנגד טף. המומחה של הרשות הפלסטינית אמר את זה. אמר, המטרה של הרשות הפלסטינית באינתיפאדה השנייה הייתה לחסל אזרחים ישראלים מכל מין וסוג שהוא בשטחי יהודה ושומרון. אמר את זה במפורש. עורך דין אבי סגל, תודה רבה לך. תודה לך. חיים גולדיץ, שלום. צהריים טובים. בית המשפט גוזר עונשי מאסר על מי שהציתו גם בית, גם רכב של תושב יהודי בשכונת שמעון הצדיק בירושלים. כן, שכונת שמעון הצדיק, שייח' ג'ראח. בכוונה אני נוקט בשתי השמות, כי יש מחלוקת לגבי למי היא שייכת, למה היא שייכת, שנים שגרים שם יהודים. לפני כמה שנים הגיע לשם תושב קצת שונה בנוף, יותר עם נראות של נער גבעות יותר, יצר שם קצת מאומה בשכונה. הוא סובל מתנכלויות רבות יותר, את הבית שלו, את הרכב הפרטי שלו, הציתו מעל 9 פעמים. והשיא הגיע לפני שנה, חודש פברואר, מציתים בעצם את הבית שלו, בזמן שבבית יכלו להיות משפחתו, אישה, ילדים, במזל, זה קורה ביום שבת, הוא לא נמצא עם הילדים בבית, ובעצם מיד לאחר מכן נעצרים 4 חשודים, אחד מהם קטין, התיק הזה מתנהל, ובעצם אתמול בבוקר בית משפט המחוזי גוזר עליהם 4 ו-5 שנות מאסר. לכאורה, אנחנו נגיד, עונש חמור, עונש קל, יגיד מי שיגיד שזה עונש סביר, רגיוני, כן. אבל בארגון חוננו שמייצגים אותו, טוענים שזה לא מספיק, אבל הם לא תולים את הכל בבית משפט, הם מתכוונים לפנות לפרקליטות ולנסות להחמיר את העונש הזה. מבחינתם הם אומרים שזה חוליית טרור לכל דבר, ניסיון לשרוף משפחה על יושביה, זה לא מספיק. האירוע הזה, לכאורה, נגמר ככה, עדיין בשכונת שמעון הצדיק, שייח' ג'ראח, העניינים עדיין לא נרגעו לגמרי. מדי פעם אנחנו רואים עוד הטרדות כאלה, הצקות, אבל מבחינת השריפה של הרכבים וההתנכלות אליו אישית, הדבר הזה נרגע, ואנחנו בעצם מבינים שהסיפור שלו נסגר. אוקיי. עניין נוסף, סיפור מעניין שחושף לירן תמרי בוויינט, של שופטת, שלא יודע, ספר אתה, לא יודע אפילו איך להגדיר את זה. אז כן, מבצע מגן וחץ. ממש לא מזמן, אנחנו מדברים על חשוד, תושב מזרח ירושלים, שבעצם נעצר בחשד שהוא מצלם כל מיני מבנים חשובים, מבני שלטון בעיר, והדבר הזה בעצם מעלה חשד לכוחות הביטחון, שהוא היום מתכן לעשות דברים יותר חמורים, מנטרים דברים שלו ברשת, רואים שהוא מגיב לסרטונים של תיעודים מעזה, על ירי מעזה, שהוא מעודד ירי כזה, ובעצם הוא מגיע לערכת מעצר בבית משפט השלום בירושלים, אצל כבוד השופטת שרון לארי בבלי. בדיון שלו, היא מחליטה שהיא משחררת אותו. והיא מחליטה שהיא אומרת, איך היא אומרת? נגיד שהוא חלק אחד הדברים שהוא כתב שם ברשת, זה... אינשאללה שיזרקו עלינו טילים. זכותו של אדם, זה היא אומרת בעצם אחרי, כן, הוא מתפלל, הוא מצטרף לאיזה תקווה שיפלו טילים על ישראל. כן, לכאורה אנחנו נגיד דבר כזה, זה הסתה לטרור, או בטוח שיש בו חשד וצריך לבדוק. היא מחליטה לשחרר אותו, אבל היא מוסיפה עוד להחלטה שלה אמירה, שהיא אומרת, בכל מקרה לא מצאתי, סליחה, את עניין הטילים פרסם הג'יהאד האיסלאמי, וזכותו של אדם לקוות שכך יהיה. זכותו של אדם לקוות שיפלו טילים על ישראל. המשפט הזה, והיא מוסיפה בסוגריים, גם אם חבל. המשפט הזה אנחנו צריכים להתעכב, כי המשפט הזה הוא לא סביר בעליל, ועל זה באמת מתלוננים ארגון בצלמו ועוד כל
כל מיני גורמי ימין, ואומרים לנציב הביקורת, נציב תלונות הציבור על שופטים, השופט בדימוס אורי שואם, והם שואלים אותו, פונים אליו בתלונה, מה זה הדבר הזה? איך שופטת יכולה להתבטא בהחלטה שיפוטית, לתת איזושהי רוח גבית, זה ממש תמיכה בטרור. השופט שואם מברר את התלונה, הוא פונה אליה בבקשה לתגובה לדברים שלה, היא אומרת שבכלל אין לו סמכות לדון בדבר הזה, זה לא עסק שלו, זה לגמרי משהו שיכולים לערר. הוא דוחה את הטענה הזו? הוא דוחה את הטענה, אבל הוא נותן ביקורת קשה, קשה, קשה. הוא אומר, בתלונות שהתקבלו מלינים בנציבות מתלוננים, המתלוננים, שהשופטת התבטאה על אחת כמה ככה, לטענתם הייתה לשופט להיזהר בדבריה על אחת כמה וכמה, כאשר מדובר בימים רגישים שבהם נופלים טילים על אזרחי ישראל, שכן דבריה נותנים לגיטימציה לקריאות לרצוח יהודים. הוא ממש מתבטא בחריפות, הוא אומר שזה ממש הזדהות עם טרור. יש לומר שהדבר הזה יכול, האמירה הזאת יכולה להתפרש כמתן לגיטימציה להתבטאות שיש בה משום תמיכה בפעילות טויונת. ונוזף בה. ונוזף בה, והוא אומר גם שזה לא הפעם הראשונה. אנחנו רואים פה ששופטים במדינת ישראל, לכאורה, מה הסיפור? תגידו את ההחלטה, את רוצה לשחרר את השחררי? כן. למה האמירות האלה חסר תקדים ובושה? חיים גולדיץ', תודה רבה לך. תודה. נצא להפסקה קצרה, אחרי נדבר על הזקנה ועל הדרכים לעשות אותה נעימה קצת יותר. כבר חוזרים. התחזית בחסות. טורנדו אינברטר, במחיר של מזגן רגיל. יש מזגן ויש טורנדו. קולקציית מעברי התקרה של סטאר. לישון כמו סטאר. התחזית בחסות. טורנדו אינברטר, במחיר של מזגן רגיל. יש מזגן ויש טורנדו. קולקציית מעברי התקרה של סטאר. לישון כמו סטאר. זכינו בחיי, זכינו. זכיתי ב-14 מיליון. קרה לנו נס. למה שלא נהנה מזה גם? איך אתה עושה דבר כזה מלדבר איתי? אני חושבת שאני בהיריון. מה? אתה השתגע את עצמי, אתה לא רואה את זה? שישה אפסים, סדרה חדשה, מיד אחרי חדשות הערב, בכאן 11 ובכאן בוקס. תעלה מהר, מהר. סליחה, אני חושב שאני כרדיוס האגן שלבלך רחב מדי למבנה הכיסא הלז. אני לא הבנתי, אתה עשית לו עכשיו בדי שיימינג? אני כאן רק לציין, כי על פי התקן של העגלה, סופצ'וק שלנו כבר עבר את הגיל המומלץ. אז עכשיו אתה גם מסגביר לי. לא, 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 ממש לא. אני אינני תנגבירן. מדובר כאן באי-הבנה חדירה. בוודאי הבנה. אישה הטיפשה שלא מבינה שום דבר. אתה בנוסף לכל גם מזוגן. מחפש במיליון, מרת פירוש המילים, בעדי שיימינג וזנגביר. ולבדוק מזוגן. קופה ראשית. מחר, אחרי חדשות הערב. בכאן 11 ובכאן בוקס. התוכנית בחסות. אולי יש לכם ביטוח רכב בהראל? ברור שיש לנו. אבל אין לכם ביטוח דירה בהראל? כאילו אין מחר, הביאנלה לאומנות אקולוגית. 22 תערוכות ברחבי דיזנגוף סנטר בחודש יוני. קולקציית מעברי התקרה של סטאר. לישון כמו סטאר. איפה הספרינגים? זו לא חגיגה, בלי ספרינג. ספרינג, חגיגה של פירות. חדש, בדין בניחוח שאי אפשר לשכוח, בהשראת טבע ישראלי. מה, יש לך מספרה בבית? לא. רזמה. רזמה? רזמה. משקפיים עד הבית. בדיקות ראייה והתאמת משקפיים בבית שלכם. כוכבית 3466. חדש מסטארקיסט. לנצ'בוקס. לאכול טעים ומאוזן. גם כשאין זמן. ליהנות מחיים טובים בסטנדרטים גבוהים. פלס דיור מוגן. וסטינגהאוס. מותג מעברי תקרה אמריקאי. וסטינגהאוס. השקט שלכם. פרופסור יורם מערבי, מומחה בגריאטריה, הדסה, אוניברסיטה העברית ועוד כמה. שלום לך. שלום וברכה. אנחנו מדברים בעקבות כתבה של גדעון לב בארץ, שמספרת על ניסויים מעניינים שנערכו ושמצביעים על מולקולה שמעריכה חיים, הייתה הזדקנות, בין השאר בניסוי על בעלי חיים התברר שהמולקולה הזו מנעה עלייה במשקל בגיל מבוגר, הגדילה את צפיפות העצם, חיזקה את השרירים, השפיעה לטובה על מערכת החיסון.
ראית את זה, מה אתה חושב על זה? אנחנו, אנשים שעוסקים במחקר הזקנה, מחפשים כל הזמן את הסודות של הזקנה. ומחפשים את זה בשני כיוונים עיקריים. אחד זה הביולוגיה, וזה המולקולות האלה, והיא אחת מסדרה של מולקולות. זה לא היחידה. אנחנו מכירים מולקולות נוספות, חלקן דברים שנמצאים בשוק, למשל תרופה לסוכרת, שקוראים לה מטפורמין או גלוקומין או גלוקופאז', ועוד כמו חומר שנמצא בזג, בקליפה של הענב, ביין אדום, שנקרא רזוורטרול. מה הם עושים? הם עושים בדיוק מה שטוענים לגבי המולקולה הזאת, הטאורין, שנמצאת במשקאות אנרגיה, ברדבול וכאלה, אני לא רוצה לעשות פרסום. מאוד חשוב ללמוד ולהבין כיצד המולקולות האלה משפיעות על תהליך ההזדקנות שלנו, והאם אנחנו יכולים לנצל את זה, אבל אנחנו לא נקדם את הזקנה באמת באופן משמעותי רק מהתובנות האלה. כי הזקנה שלנו מושפעת מסביבה, מהשפעות של אבולוציה, אנחנו זקוקים לחברה. או, אז עוד לפני שנגיע לעניין הזה, בכלל זה בהכרח טוב להאריך את החיים שלנו? קודם כל, אותי לא מעניין כמה מעריכים לי את החיים. קודם כל, חשוב לי לציין שהחיים שלנו נמצאים בהתארכות כעת, כן. בלי שנעשה כן. שום דבר בכיוון הזה של המולקולות. אנחנו כבר בהערכת תוחלת חיים. חבר'ה שהיום בני 20, סביר מאוד שהם יגיעו ל-100. אני לא בטוח שאני הייתי רוצה את כל השנים האלה, אם לא יבטיחו לי... שתהיה איכות חיים בשנים האחרונות. שתהיה איכות חיים. מה שמעניין אותי זה לא... שנים זה האיכות של החיים שלי. אז אנשים כשמגיעים, שאנחנו שומעים אנשים שמגיעים לגיל מבוגר מאוד, חלק, ואומרים די לי, די להם ממה? די להם מהדברים שכולנו לא רוצים אותם. בדידות, ירידה בתפקוד, הרגשה שאני לא עצמאי ואני תלוי באחרים. העובדה שאין לי מספיק כסף לקיים את עצמי. ולכן, אני חושב שכל הדברים האלה הם דברים שאנחנו חייבים לשים עליהם דגש ולשים עליהם את הלב, אבל אני חייב לציין שבסך הכל, כשאנחנו מסתכלים על מה שקורה, אנחנו במגמה חיובית. בסך הכל אנשים מזדקנים טוב יותר היום ממה שהם היו בדור הקודם. אנחנו מתחילים להבין שיש יכולת של אנשים לעבוד גם בגיל מבוגר יותר ולהמשיך להתפרנס, וגם לתת להם משמעות. אנחנו מתחילים לחבר את הזקנים לשאר החברה, כמו בתוכנית 84. כן. אנחנו רואים שהזקנה שלנו כן במגמת שיפור. אבל אנחנו רוצים שהיא תהיה יותר טובה. ואת זה איך עושים? את זה אנחנו צריכים לעשות כשנלמד, להבין כיצד היא מתפתחת, מה משפיע עליה. אחד מהדרכים זה אכן הביולוגיה, אבל דרך אחרת זה מחקר על אוכלוסיות. איך אנחנו מזדקנים בחברה? מה קורה לבודדים? מה קורה לאנשים שבחוברים? נניח, נדמה לי שזה סטטיסטיקות שנדמה לי שידועות, תקן אותי אם אני טועה, שנגיד בקיבוצים חיים יותר, נכון? זה נכון? כן. כן ולא, היו על זה ויכוחים, אני אגיד לך יותר מזה. כי זה מתחבר מאוד לטענות שלך, כי קיבוץ הוא קהילה, קיבוץ הוא ביחד, קיבוץ יש לך משמעות למה שאתה עושה גם עד גיל מבוגר. היה מחקר פה בארץ שהשווה בין קיבוץ חילוני לקיבוץ דתי. והקיבוץ הדתי חיו יותר בגלל שהיה להם את המרכיב של הדת. מה נותנת הדת? משמעות ורוחניות. עוד רגע אתה שולח אותי לרבנים החרדים שנפטרים אחד אחרי השני בגיל 98-99-100. אולי זה גם חלק מהעסק. יכול להיות. דרך אגב, אתה יכול להגיד את זה גם על מדינאים, אתה יכול להגיד את זה גם על אמנים שהעריכו חיים, משמעות לחיים, טעם לחיים וחברה. כל הדברים האלה הם דברים שאנחנו יודעים שהם מאוד מאוד משמעותיים, לא פחות מתאורין. זה משהו שהמדינה יכולה לטפל בו? לדעתי זה... כי בסוף אם אני גדל בחברה כזו או אחרת, זה לא המדינה, זה אני בגיל 20 החלטתי ללכת בקיבוץ. אנחנו התרגלנו לצפות הכל מהמדינה. אנחנו חברה. אנחנו, כולנו, כפרטים מרכיבים חברה. אני חושב שהחברה צריכה לעבור תהליך שבו היא מבינה שהזקנה איתנו. שבו היא מבינה שכולנו נזדקן, שבו היא מבינה שאנחנו נזדקן יותר טוב, ולכן כדאי לנו להתכונן ולעשות דברים שראוי שכולנו נעריך אותם. למשל, לבנות ולתכנן שכונות כך שנוכל להמשיך לגור בהם גם כשנהיה זקנים. למשל, להיות מחובר לקהילה גם בגיל זקנה. כל הדברים האלה, המדינה מעורבת בהם כבר היום, אבל אני חושב שכולנו צריכים לעבור איזשהו שינוי מחשבתי. אתה מדבר על 84, אני נזכר בביקור שהיה לי בארצות הברית, בפלורידה, בכפר גמלאים כזה, שזה נראה לי הצד השני של זה, זה אולי טעות קשה, לא? לשים 5,000 אנשים ל-80 באותו מקום, בלי אף ילד. אנחנו יותר טובים מהאמריקאים בהיבט הזה. אצלנו בארץ
הרוב המכריע של זקנים עדיין בקהילה ובבתים שלהם. דיור מוגן אצלנו הוא פלח יותר קטן, בארצות הברית זה יותר מפותח. אני חייב לומר שיש אנשים שהדיור מוגן הוא נפלא בשבילם, שקשה להם להישאר לבד בבית וכו', והם כן מתחברים וכו'. אני רואה טעם לפגם בזה שדיור מוגן הוא עדיין הומוגני בגיל. הוא לא רב דורי. ואני, גם דיור מוגן, אפשר לעשות אותו רב דורי, יש אחד כזה בירושלים. כן, הייתי רוצה שיהיה אפשרויות ומגוון, אבל אני חושב שרוב האנשים רוצים להישאר בבית שלהם. אנחנו יודעים את זה ממחקרים. כן. לא לעבור לדיור מוגן. אמרת שאנשים שבני 20 היום כנראה יגיעו לגיל 100. בעוד 20-30 שנה, הזקנים של אז, נניח כל מישהו היום בן 85, בעוד 30 שנה, אנשים בני 85 יחוו את הגיל הזה טוב יותר? כן. כי? כי אנחנו רואים היום את המגמות. התפקוד פחות בירידה, אפילו דמנציה, אתה רואה האטה בעלייה שלה, בגלל שינויים באיכות חיים, בגלל הקפדה על בריאות, בגלל הקפדה על תזונה, הדברים שאנחנו לומדים לאט שמשנים את הבריאות שלנו מאומצים יותר ויותר על ידי האנשים, ולכן אנחנו כבר רואים את השיפור בזקנה, אבל אנחנו רוצים יותר. פרופסור יורם הערבי, תודה רבה לך. תודה. שלום. שלום קלמן. המרוץ לנשיאות לבנון על הגריל. לחלוטין, תשמע, אתה יודע, דיברנו על זה לא אחת. מאז למעשה חודש אוקטובר האחרון שעבר, יש מה שנקרא וקום נשיאותי, אין נשיא בלבנון. שבעה חודשים, תאר לעצמך, בלי נשיא, מי שהיה בתפקיד זה הנשיא לשעבר מישל אאון. הדבר האחרון שעשה, באופן אירוני, זה לחתום על הסכם שרטוט הגבול הימי בין ישראל לבין לבנון. פרש בשיא. פרש בשיא, כן. מה שאומרים. עכשיו, מאז למעשה יש כמה מחלוקות משמעותיות. קודם כל, המחלוקת בין המחנה של חיזבאללה לבין המחנה שמתנגד לחיזבאללה בפרלמנט, ויש מחלוקות בתוך המחנות עצמם. קודם תסביר לי, אבל רואי לפני זה, למה זה לא עניין פרוצדורלי כמו אצלנו? פה נשיא הולך, הכנסת מתכנסת, בוחרים נשיא חדש. בדיוק. אז בלבנון זה סיפור. למה? כי הנשיא זה תפקיד שהוא ביצועי. הוא לא סתם תפקיד, הוא למעשה מי שמפקד, אחראי לכוחות המזוינים, על הצבא, הוא למעשה אחראי לחתימה על צווים משמעותיים. כלומר, זה לא תפקיד סמלי, ולכן זה חשוב. זה תפקיד, אגב, שנמצא בידיהם של הנוצרים המרונים, שהם בכלל לא העדה הכי גדולה, הם העדה השלישית בגודלה. עכשיו, מה קורה כרגע? בסופו של דבר, חיזבאללה מריץ מועמד, שהוא מתעקש עליו בשם סלימאן פרג'י, יושב ראש זרם הנפילים, הוא לא כל כך חזק פוליטית, אבל מה שקורה זה שפתאום יש חבירה של אחד מבעלי הברית החשובים של חיזבאללה, ג'בראן באסיל, שהוא במקרה חתנו של הנשיא הקודם, לכוחות האופוזיציה, כלומר, האופוזיציה לחיזבאללה. כלומר, מנסים פה לעשות מה שנקרא כיפה אדומה לנסראללה, באמצעות מועמד אחר, מועמד כזה, כשהוא פחות מוקם, בשם ג'יאד עזור, הוא מועמד, הוא כלכלן, הוא בבנק העולמי, הוא היה שר אוצר לשעבר. כלכלן לכאורה זה מה שלבנון צריכה עכשיו. בדיוק, על פנה מבחינה, אתה יודע, הזירה הבינלאומית, הערבית, הוא מאוד מקובל, ולכן יש ניסיון מצד גם ג'בראן באסיל, שלא אוהב את פרנג'יה, את המועמד של נסראללה, לבוא ולהגיד, הנה אנחנו מציגים מועמד אחר, בוא נשמע את אחד מחברי הפרלמנט בלבנון, מסביר למה ג'יאד עזור הזה, האיש הזה אלמוני, הוא איש השעה מבחינת המינה. ما بتعرف ما تبقى من المعارضة عم تعلن تباعا لترشيح النائب الوزير أزعور وشفنا الشخص يلي فيه يستقطب العدد الأكبر من الناخبين كان الوزير جهاد أزعور ونحن اليوم نتمنى على كل الجهات المترددين خلينا ننزل ب 14 شهر كلياتنا نصوت ويلي بينجح بنقول له كلياتنا مبروك זה צד אחד. נכון, בדיוק. אז נגיד שעד עכשיו היו 11 ישיבות של הפרלמנט הלבנוני, בלי הצלחה יתרה לבחון נשיא, מחר זה הישיבה, תהיה הישיבה ה-12, שלמעשה, כמו שאתה אומר, זה הראינו עכשיו את הצד אחד. עכשיו, הצד השני, תראה, בחיזבאללה, נגיד שבפעם הקודם, בסיבוב הקודם, התעקשו מאוד על המועמד שלהם, על אותו מישל אאון. למעשה, אני מזכיר לך ולצופים שלבנון, אתה יודע, אנחנו מדברים על שבעה חודשים של וקום נשיאותי, הם היו כבר בין 2014-2016, בשנתיים וחצי של וקום נשיאותי, בלי נשיא. נסראללה התעקש, אמר, אני רוצה את מישל אאון, הוא חבר שלי, הוא בעל הברית שלי, ואני עומד על זה. ועכשיו חיזבאללה רוצה את סלימאן פרג'י, שבזמנו ויתר לאותו מישל אאון, כדי מה שנקרא שהוא יהיה, שנסראללה, מה שנקרא, יקבל מבוקשו.
עכשיו, פרנג'יה צריך להגיד, הוא חבר טוב של אסד, הוא חבר טוב בציר ההתנגדות, אבל לא אוהבים אותו, זה הבעיה. כלומר, יש פה מה שנקרא, אם תרצה, מחלוקת בתוך העדה הנוצרית מרונית, ולכן מה שאנחנו רואים זה שיש ניסיון, יש הרגשה אצל חיזבאללה, שיש פה מזימה גדולה אפילו יותר, אפילו של המערב, של אחרים, לנסות מה שנקרא לסכל את המועמד שלו. השבוע אותו סלימאן פרנג'יה פתאום מדבר, הוא לא מדבר הרבה, והוא מנסה לשווק לכולם. אני הנשיא הכי מתאים, בוא נשמע אותו. אתם תערפון אנו אם וصلت יחקון רئيس לכל לבנן. للي معي وللي ضده. المشكله لاحظ بالله ولا شيء المشكله اي مسيحي منفتح ممكن ياخذ المسيحيه على لبنان عشان כן, כן, כן. זאת תמיכה אירופית מעניינת. נכון, בדיוק. עכשיו, נגעת בנקודה חשובה, כי בסופו של דבר לבנון זה לא מדינה שמה שנקרא, עם כל הכבוד לעצמאות הלבנונית, מדינה שיש הרבה גורמים מזרים בוחשים בה. ואחד הגורמים הכי משמעותיים זה צרפת, שיש לה מה שנקרא, אם תרצה, איזה שהן רגשות מאוד עזים מלבנון, בגלל כל התרבות והמורשת הצרפתית. וצרפת נוקט עמדה מאוד מעניין, שהיא למעשה תומכת במועמד של חיזבאללה, באותו פרנג'יה שראינו, היא מנסה למצוא איזשהו מתווה שפרנג'י יהיה נשיא והאופוזיציה לחיזבאללה, המחנה שמתנגד, יקבל ראש ממשלה סוני נוואף סלאם שחיזבאללה פחות אוהב. כרגע זה לא ממש, זה לא ממש עובר, כי למעשה הסיפור הכי גדול שקורה בלבנון זה הטריז שתקוע בין חיזבאללה לבין בעל בריתו הנוצרית ג'בראן באסיל, מי שלמעשה עומד בראש המפלגה הכי גדולה. עכשיו, אתה יודע, דיברנו עכשיו פוליטיקה, הרבה שמות, הרבה אנשים, בסוף אתה תשאל אותי, מה האזרח הלבנוני, מה זה מעניין אותו, מה נכון? מה האזרח הלבנוני ומה האזרח ישראלי אחרי זה? אז האזרח, כן, יפה. אז קודם כל, האזרח הלבנוני, כמו שאתה אומר, בסופו של דבר אנחנו 7 חודשים בוואקום, הממשלה, יש ממשלת מעבר שלא באמת יכולה להעביר החלטות משמעותיות, הכלכלה ממשיכה לקרוס, ולכן האזרחים, אם תרצה, לא ממש, הסיפור הזה לא כזה מעניין אותם. אז אור או פרנג'יה, בוא נשמע כמה אזרחים לבנונים שמתייחסים להתחממות במרוץ הזה, הנה. בג'י אזעור, בג'י פרנג'יה, בג'י בעווה, בג'י ראיס, משי הלבלד, משי לאחוול, משי יאב אל-חקומה, נזר לאסחרי, וחיל בדוי שיש. אני בשוף אתנין מזעזעין, יעני, ובעדין بعد لحد هلا حزب الله عم بيهاجم عم بيهاجم واحد منهم לאן יש נטייה לראות במי שבצד של החיזבאללה, כאילו הוא האויב הגדול שלנו? יש שם אויב גדול יותר או קטן, או שכולם שונאים אותנו באותה מידה? אז תראה, על פניו, אנחנו כמצד הישראלי, נגיד, אנחנו לא כל כך רוצים שחיזבאללה יקבל את מבוקשו, והמועמד שלו, אותו פרנג'יה, יעלה לשלטון, כי אז הוא יעשה את כל מה שחיזבאללה רוצה. אבל יש צד אחר למטבע, ומדוע? כיוון שאם חיזבאללה, למשל, יכפו עליו מועמד שהוא מאוד לא רוצה, והוא ירגיש שהוא נדחק פוליטית, כי בשנים האחרונות חיזבאללה גם מתחזק מאוד פוליטית. חיזבאללה, יחד עם תנועת עם הלשית, החילוני, אז יכול להיות שזה יגרום לחיזבאללה, מה שנקרא, לפעול גם במישורים אחרים. אתה יודע, ברגע שמה שנקרא, אתה לחוץ פנימה, אתה יכול לייצא גם את המשבר שלך החוצה. ולכן חשוב שנשים לב לאירוע הזה. בכל מקרה, מחר ישיבת פרלמנט בבירות. סביר להניח שבסיבוב הראשון לא ייבחר בכלל נשיא. הסיבוב השני צריכים 65, רוב של 65, רוב רגיל. יש 128 חברי פרלמנט. חיזבאללה מנסה לסכל את המזימה, מה שהוא מכנה של המחנה השני. יהיה מעניין לראות... מתי זה יקרה אבל? מתי בסוף יהיה נשיא? אתה שואל, תהיה שאלת השאלה. אני לא חושב שמחר אני יצא שן לבן, אבל אתה יודע, במזרח התיכון קלמן, אני, איך אומרים? הנבואה לשוטים. רועי קייס, תודה רבה. תודה. לפני כ-50 שנה החל ניסים כחלון לחצוב את ביתו בתוך סלע הקורקר של מצוק סידני אלי בהרצליה. בימים אלה שוב עולה הכוונה לפנות אותו מביתו במערה. הנה. אי שם בחוף סידני אלי ליד הרצליה. נכנסים אט אט לממלכתו של ניסים כחלון, שבעשר אצבעותיו בנה את כל אשר תראו בדקות הקרובות. ניסים הגיע לכאן לשיקגו שבארצות הברית הרחוקה. הוא השאיר שם את אשתו ובנו ואת חיי השפע והבית והמכונית, ועשה את כל הדרך לחוף הזה. לא כל כך מתוך איזושהי פילוסופיה או אידיאולוגיה, אלא פשוט, כך הוא אומר, נשבר לו מההמולה שם בעיר. בהתחלה החלטתי ללמוד משהו קטן, בהתחלה זה היה עד הגלגל פה למעלה, היה בית ממש קטן. וזה מתפתח כמו עץ, עץ חי גודל, עץ מת, מתייבש, אני עוד עץ חי.
אנשים אומרים לי, מה אתה מתפתח כל כך הרבה? אני אתפתח עד שלב שאני ארגיש שאני מספיק, ואחר כך נתחיל באומנות יותר. לפסל, לצייר, לגלף בעץ. ניסים מכנה את ממלכתו הפרטית קיבוץ של בן אדם אחד, ופירוש הדברים בחיי היום-יום שניסים ממלא בעצמו את כל התפקידים ומבצע בעצמו את כל העבודות בשטח. כי לא התחלתי פה עם צינורות שישקו אותי עם מים, עבדתי פה כמו משוגע, בהתחלה קראו לי משוגע. שיריות שזרקו בנמל תל אביב שמה, כל מיני הדרכות פסולת, אני לוקח אותם, מצפה את הקירות, שיהיה צבעוני, שיהיה יפה. מרובה זה משעמם, זה כל מיני שברים, אתה רואה, אפשר לאחד גם כן שברים. Until the end, the last the day, עד הסוף המאחורה אני רוצה להיות פה, עד הסוף. אני, יש לי פה תוכנית לעשות בבית ספר לאומנות, בתוך המערה שמה לרצף אותה, לטייח אותה, להביא פה ילדים, ללמד את המח לקחת עץ, לבנות שולחן, לגלף איזה ראש כזה מעץ, לעשות כל מיני דברים. איזה עולם יפה, וואו! סיימנו, אחרינו מהצד השני עם גיא זוהר, אחריו שבע עם קרן אוזן, להתראות.